שלום, אנחנו עושים סקר על מצעד הגאווה. יופי. את תומכת בקהילה הגאה? מה, כאילו כסף? אתה רוצה שאני אביא להם כסף? שקל אם לא יראו ממני. אתה תומך באמא שלך? כי אני בטח תומך. מה זה בדיוק? הומואים? לא, לא מכירה. גברים שנמשכים לגברים. יו, ניסיתי איזו תקופה להיות לסבית, אבל זה מה זה סיוט להיות עם אישה? אישה אף פעם לא סגורה על עצמה. אז חזרת לגברים. כן. לא. לא יודעת. יש דבר כזה? איך גבר וגבר יכול... או, אני מבינה. זה לא כואב להם? אולי. כן, באמת צריך לתמוך בהם. באמת, מסכנים.